שלום לכם, ערב טוב. החזרה לגני הילדים ומעונות היום, מחאת הרופאים המתמחים מתחדשת, ימינה מכריזה, הולכים לאופוזיציה, וגם הסערה, בעקבות חשיפת ראיית הזהב בפרשת אשכנזי מנדלבליט, הכל במרכז המהדורה שלנו עד השעה 9. אנחנו פותחים בפוליטיקה, ימינה מכריזה היום כיפניה לאופוזיציה ולהיערכות ליום שאחרי נתניהו. הנה דברים שאומרים היום השר רפי פרץ וחברת הכנסת איילת שקד. המסר שלנו מאוד ברור, בלי השפעה אנחנו לא נהיה בפנים, ואנחנו רוצים את מנופי ההשפעה, ואנחנו דורשים שזה יהיה בכדי שאנחנו ניטול חלק בהגה השלטון בצורה האמיתית שמתאימה לימינה. כמו ולנסות לקדם את מה שקידמנו עד היום, אבל כרגע זה לא נראה שזה מתאפשר. אין שום רצינות מצד הליכוד ומצד נתניהו. תבינו את האבסורד. עד עכשיו לא קראו לנו למסע ומתן בצורה רצינית. אבל הציעו לכם שלוש הצעות, בסדר. זה לא עובד ככה. כשהליכוד רוצה משהו, יודע לקרוא לנו לחדר, להגיד לא יוצאים עד שמגיעים להסכמה. הדבר הזה לא קרה. פעם בשבוע יש איזו הבלחה של שיחת טלפון עם זריקה של הצעה, שכבר חודש שלם זו בדיוק אותה הצעה. לא ככה מנהלים מסע ומתן. אז זה לא עניין של תיקים? בוודאי שלא. תשמעו, זה הרבה יותר, מתיקים. נתנו כאן כמה דוגמאות בחדר. הוועדה למינוי דיינים, הרשות שלה עברה לשס, בלי בכלל להגיד לנו, זה נראה לכם הגיעו. אנחנו איתך, מתי טוחפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, מתי שלום. טוב. אז מה הביא להצהרה הזאת של ימינה דווקא היום? קודם כל, כי הגיע הרגע האמת. יום רביעי רוצים להשביע הממשלה, נתניהו כבר מתחיל את הסבב השיחות שלו עם השרים. טפטופים היום, אבל זה יותר מחר ומחרתיים. ובימינה מבינים שזה תלוי בזה, הרי הוא לא יכול לחלק תיקים ששייכים להם אם הם נמצאים בקואליציה כן או לא, והגיע רגע האמת מבחינתם, ואז הם מודיעים את ההודעה שיכולה להשתנות. זאת אומרת, היא הודעה לצורכי מסע ומתן, הם לא באמת החליטו שהם באופוזיציה נקודה, הם החליטו שהם באופוזיציה פסיק. לא, אבל זאת הודעה מאוד חריפה שכוללת גם את הפרק, נערכים ליום שאחרי נתניהו שיגיע בעוד שנה וחצי. נכון, כן, יש פה אמירה שהיא בראש ובראשונה, אמירה. אין פה באמת החלטה שהם החליטו שאין יותר מסע ומתן והם הולכים לאופוזיציה, נקודה סופית, לא משנה מה. להפך, זה בעצם אמירה שנועדה שיפתח מסע ומתן, כי מבחינתם, שמענו הרי עכשיו את הילד שקד, הם אומרים בכלל לא היה מסע ומתן איתנו, אז עכשיו הם רוצים שיהיה. על השולחן מבחינתם, תיק הבריאות, כמו שנפתלי בנט דרש, זה יאפשר לו לרדת בצורה מכובדת מתיק הביטחון, תיק מאוד בכיר, לתיק שהוא מאוד זוטר, הבריאות, אבל בהקשר של הקורונה הוא כמובן תיק עם בעל יוקרה, ועכשיו הוא יוכל לרדת מהעץ הזה. בינתיים נתניהו רוצה לסחור בתיק הזה עם כחול לבן, תמורת תיקים אחרים, קטנים יותר, כדי להסביע את הפיות הרעבים בליכוד ולקבל יותר תפקידים שם. אבל להערכתי נתניהו יעדיף ללכת עם ימינה בסופו של דבר. המשמעות של פירוק הגוש זה משמעות מרחיקת לכת, הרבה יותר משר כזה או אחר ממורמר שיהיה לו בתוך הליכוד. אני לא יודע לומר אם הוא ייתן את הבריאות, אבל בוא נגיד שלדעתי זה נמצא על השולחן באיזשהו מקום, והמסע ומתן, ואנחנו שומעים גם את בחירי הליכוד היום, המסע ומתן עם ימינה בהחלט לא יסתיים אחרי ההודעה שלהם. טוב, אז אם כבר דיברנו על בחירי הליכוד, אמרת, נתניהו מתחיל היום את סבב הפגישות שלו, משימה לא פשוטה, הרבה בחירים, מעט מאוד תיקים, והרבה אכזבה. כן, קודם כל הרשימה לא סגורה, כי זה תלוי בימינה, ותלוי בתיק הבריאות, אם יקבלו דברים נוספים תמורת זה מכחול לבן. אבל שני מוקשים שהוא היה צריך לפרק, או להתחיל לגשש, איך מפרקים אותם היום? זה השר גלעד ארדן, שנתניהו למעשה מודיע לו, אתה לא תישאר בתפקידך, אתה לא תהיה השר לביטחון הפנים. השניים הוציאו הודעה שהפגישה הייתה טובה, וארדן מרוצה. זאת אומרת, יכול להיות שעל הפרק שם תיק התחבורה, יכול להיות שגריר באום, שאגב כבר פעמיים מוצא לארדן, והוא לא יכל מבחינה משפחתית, והוא סירב, אולי הפעם זה ישתנה, שגריר. שזה תפקיד, מתי, שמבחינת בכירים אחרים בליכוד, או שרים אחרים בליכוד, שמביאים הרבה מאוד עניין בו. כן. גם השר אופיר אקוניס, גם השרה ציפי חוטובלי. כן. בהחלט רואים ביד הזה של תפקיד באום כמשהו שהם מוכנים ללכת עליו. נכון מאוד. אני חושב שגם ארדן היה רוצה את התפקיד הזה, אבל לפחות בפעמיים הקודמות, בשנים האחרונות, היו לו אילוצים משפחתיים. אתה יודע, המשפחה צריכה לעבור כולה. אישה, יש ילדים, יש מוסדות חינוך. זה לא פשוט העניין הזה, ולכן זה נפל. אולי הפעם זה יקרה, אבל ארדן מרוצה, יצא בסך הכל מרוצה. כנראה נתניהו הולך לשדרג אותו, אבל לנשל אותו יחד עם זה מהתיק שלו.
והפגישה השנייה שהוא קיים היום עם יושב ראש הכנסת לשעבר, יולי אדלשטיין, עוד פגישה שבה נתניהו מנסה לראות אולי תיק בכיר, אולי אפילו תיק החוץ, אולי משהו, ואדלשטיין מבהיר לו שוב, לא יהיה או יושב ראש הכנסת או שום דבר, שום תיק אחר לא רלוונטי מבחינת יולי אדלשטיין, והיום שוב אמר לו את הדברים, הדברים נאמרו. כשמהבחינה הזאת, מתי, איפה עומד הווטו של גנץ על תפקיד, על כך שיולי אדלשטיין ימשיך למלא את התפקיד הזה? זה מאוד תלוי את מי אתה שואל, אבל ההתרשמותי היא שהווטו הוא מאוד פריך. זאת אומרת, אם נתניהו היה מתעקש, היה יכול להוציא את המינוי הזה, בסך הכל הנושא של יולי אדלשטיין די נשכח, החלופה שלו זה יריב לוין, אתה יודע, יריב לוין, הוא יכול לסרב להחלטות בגץ, ולא להתפטר ולהישאר יושב ראש הכנסת. אין לו שום בעיה, הוא הודיע, הוא כבר התבטא ככה. אז יולי אדלשטיין זה דבר, שזה צפרדע שבהחלט כחול לבן, לדעתי, יכולים לבלוע, בלי הרבה יותר מדי בלגן. כנראה שמבחינת נתניהו, כבר התפקיד הובטח אולי ליריב לוין, לכן הוא די מסתבך עם העסק הזה. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. מתי, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו לסערה בעקבות חשיפת ראיית הזהב, מה שמוגדר כראיית הזהב בפרשת מנדלבליט אשכנזי. זה קרה ביום שישי בערב בתוכניתה של איילה חסון בחדשות 13, ואנחנו עם עורכת הדין כנרת בראשי, מומחית למשפט פלילי. שלום, ערב טוב, עורכת הדין בראשי. היי אמיר. ישבת שם באולפן, הופתעת מהדרמה שהתפתחה מהחשיפה הזאת של איילה, שאגב לא הייתה מתוכננת. לא, אני מכירה את החומר הזה, אני פייצתי אותו ככה בתחילת החודש, ברמז עבה, אבל איילה עשתה פה את העבודה העיתונאית, שופרה דה שופרה. כן, ומה אפשר... אני מכירה את החומר. ומה אפשר לומר, כנרת, על אותה ראיית זהב, על מה שיש בה? שמענו את התיאור של איילה לגבי תוכן השיחה, ואני רוצה לשאול אותך, מה המשמעות של השיחה הזאת? המשמעות של השיחה הזאת זה שכשאתה שומע אותה, אתה מבין שחייבת להיפתח פה חקירה פלילית שתעמיד את מנדלבליט כחשוד בעבירת שוחד, כהפרת אמונים. כל הקשת הרחבה של עבירות הפליליות שתמונות בשיבוש הליכי חקירה. ואני חושבת שיש פה פצצה מתקתקת, ששי ניצן ביקש, כמו שהוא עשה במקרים אחרים, לטייח את המעורבות של פרקליטים בתוך הסאגה המביכה הזו. וככל שבית המשפט נותן צווי איסור פרסום על התוכן של אותן קלטות, אני חושבת שזה ממש צווים בלתי חוקיים בעליל. אני לא רואה באיזה זכות במדינה דמוקרטית בית המשפט מסכים לא לפרסם התנהלות שאינה קשורה במתכל. היא ממש, השיחה הזאת לא קשורה במתכל, השיחה הזאת קשורה נטו באיך אנחנו נטייח ואיך אנחנו נזכה להגנה מצד פרקליטים וגורמי אכיפת החוק, ביניהם עלה השם שוקי למברגר. כן. נזכיר ששוקי למברגר זה אח של מומי למברגר, שמתעסק בתיק הזה, שמורה על הטלת צווי איסור פרסום. העוזרת שלו מופיעה לאחרונה בבגץ כדי להגן על הקלטות האלה, כשאח שלו מוזכר בתוך הקלטות האלה, זו שערוריה שאין כמותה, זה לא יכול להתקיים במדינה דמוקרטית, זה לא יכול להיות... כשההסברים, עורכת הדין בראשי, כשההסברים שאנחנו שומעים, גם בתגובה שמפרסמת אמש הפרקליטות, היא המשך אותה מגמה לנסות ולהסתתר מאחורי המושג הזה, האזנת סתר, שבמקרה הזה, כאשר מתקיימת שיחה בתוך מתקן צבאי, זאת טענה שאפשר בקלות להתמודד איתה. נכון, זה סעיף 8ג לסעיף 8ג לחוק האזנות סתר. כן, במקרה הזה, ובכלל, תראה, המשרד של במתכ"ל זה לא מקום פרטי של אשכנזי. זה מקום שבו אמורים להתקיים דיונים ושיחות בנוגע למטכ"ל, בנוגע לצה"ל. בוא נגיד, אני לא מומחית גדולה לצה"ל, אבל אני מניחה על דברים שלא יובילו אותנו למלחמה, או חלילה בעת מלחמה, לדאוג לשלומם של חיילי צה"ל, לראות איך עושים כל מיני פעולות כאלה ואחרות. אין שום סיבה, שום סיבה שלא תתקבל כדי להניח את הקלטת הזאת בתוך האזנת סתר.
כן, יש פה הסכמה מכלל, אגב, ברגע שהם מדברים בתוך המקום הזה, והוא יכול לבקש עד מחר. אגב, הם נותנים פתח פה, באמת, הם נותנים פה פתח לארגוני פשיעה, מחר לבוא ולהגיד, סליחה, אתם הקלטתם אותנו במשרד שלנו, זו הזנת סתר, והנה מקרה אשכנזי מנדלבליט, אין לכם זכות לחשוף את הראייה הזו או להשתמש בה לצורך העמדתנו לדין. הם נותנים פה פתח לדברים פסולים, ואם אחר כך בית המשפט לא יקבל טענה כזאת, אני אומרת לך שזו אכיפה בררנית וחוסר שוויון בפני החוק, זה הכל. עורכת הדין בראשי, איילה חסון מספרת היום בכאב על מה שהיא עוברת, וצריך לומר שאיילה מלווה את הפרשה הזו כבר עשור, בלי שום קשר למשפט נתניהו, הרבה לפני, והיא מספרת היום בכאב על מה שהיא עוברת תוך כדי, וגם מדברת על איומים מצד סביבה כזאת ואחרת. זה משהו שגם את חובה, לאור העובדה שגם את עומדת ומשמיעה את הביקורת שלך כלפי המערכת המשפטית בהקשר הזה? תראה, אני עומדת ומשמיעה את הביקורת הזו מאז פרשת קצב, מאז שהכרתי את שי ניצן ואת כל החונטה המשפטית וחונטה בפרקליטות. אני משמיעה את הקול שלי, וכן, זה פגע בי אישית, זה פגע בי כלכלית, זה פגע בי מקצועית. ובוא נגיד שאתה יודע שאני מספיק אמיצה בשביל לעבור את זה, וברוך השם, המשפחה שלי מאחוריי ומגבה אותי, אבל מישהו אחר היה צריך לעבוד בשטיפת חדרי מדרגות או משרדים כדי להתקיים. כן, הם פגעו בי, חד משמעית, סימן קריאה. ובשים לב, אחרי שהם עוזבים את הפרקליטות, הם ממלאים משרות בשוק ההון, שוקי למברגר לצורך העניין, ועוד רבים ובכירים בפרקליטות, בעולם העסקי, והם שמים רגליים, והם דואגים שהשם שלי באופן כזה או אחר יזוהם, אבל אני עקשנית, אני הולכת עם זה עד הסוף, ואני אלך עם זה עד הסוף. אני לא מבטרת להם. עורכת הדין כנרת בראשי, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה, תודה רבה לך. מתי טוחפלד, אני חוזר אליך בהקשר הזה. כן, תראה, אני חושב שהתגובה של הפרקליטות אתמול, שניסתה, שוב, כמו שכנרת אמרה, לטטא את העניין הזה, ויש תו איסור פרסום וכולי, רק סיבחה את מנדלבליט, ולא להפך, ואני אסביר למה. עד היום שמענו שהפרשה הזאת כבר נתחנה עדק, ועברה את כל מערכת אכיפת החוק, כולל בית משפט, כולל מבקר המדינה, כולל היועץ משפטי לממשלה. השיחה הזאת לא הייתה לפני כל הגורמים האלה. השיחה הזאת הוכנסה, לפי התגובה, הוכנסה לתוך מעטפה סגורה וחתומה, לא שימשה כראיה, זאת אומרת, יש פה דבר פתוח שלא נבדק, ואנחנו עכשיו יודעים מה יש בדבר הזה, אולי ישיגו את זה בדרכים לא כשרות, זה כבר עניין משפטי, כן או לא, אבל זה שמנדלבליט היה מעורב ומוקלט שהוא מעורב בכזה דבר, אין ספק בזה, ולכן התגובה של הפרקליטות דווקא סיבחה את מנדלבליט, וממש לא להפך. מתי טוחפלד, שוב תודה, ועכשיו אנחנו איתך, הלל ביטון רוזן. הדברים האלה שאנחנו שומעים הם רקע גם למחאה הזו שאתה מספר לנו עליה הערב בירושלים, הלל. כן, אכן אמיר, ערב טוב. אני נמצא כאן ממש ממול לבית המשפט העליון ברקע הדיווחים החדשותיים ב-48 השעות האחרונות. תחילה העיתונאית איילה חסון כאמור חושפת ממש שני ציטוטים קצרים מתוך אותו הקלטות שיש לכאורה בין הרמטכ"ל לשעבר לבין הפרקליט הצבאי לשעבר, וכיום העיתונאי בועז גולן כאמור פונה לראש אגף החקירות במשטרה ובעצם מבקש לדעת מה היה תמלילי החקירה של אותו אביחי מנדלבליט בזמנו, וגורם משפטי בכיר מוסר לו שלמעשה אין שום מספר לאותו תיק חקירה. הדבר הזה כמובן המשטרה מסרבת להגיב לו, זה בהחלט יוצר כאן איזושהי שערה חדשה ברוחות. איתנו נמצא הערב השר לשעבר איוב קרא שהגיע לכאן. איוב, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב. מה מביא אותך לכאן הערב? תראה, באתי מדלית אל כרמל, חן שחובר ההמנון הלאומי, התקווה, לאוהל הזה שמייצר תקווה לציבור הגדול בישראל, שבעצם אומר די לחונטות האדומות, די לפנקס האדום, אנחנו לא מפחדים יותר, תפסיקו להיות עם הגלימות השחורות שבעצם הם צריכים להיות אדומות ועושים כיסוי לכל התפארה הזאת. אנחנו לא מוכנים יותר לדבר הזה שנקרא טיוח,
משפטים, טיוח, פרשיות, ורק צד אחד צריך לסבול. מה יש לך להגיד לחברי הכנסת והשרים כרגע שרובם דוממים ולא אומרים שום דבר? אני מאוד כועס, מכיוון שזה בחיינו. המהפכה התחילה. נתניהו מוביל אותה נכון. הגיע למצב שבעצם אפשר לעשות את זה. אסור לעצור. האוהל הזה ימשיך להתקיים ונביא את המהפכה בזה. תודה רבה לשר לשעבר איוב קרא. עד כאן אמיר, אני מחזיר אליך את השידור. תודה, הלל ביטון רוזן. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה וממשיכים מיד. חזרנו, ועכשיו אנחנו למחאת הרופאים המתמחים שהתחדשה אמש. אורי אדלסברג, שלום לך. היי, שלום, ערב טוב, מה נשמע? בית החולים שערי צדק, מארגון מרשם, ארגון המתמחים לרפואה. אורי, היינו בתוך מחאת הרופאים המתמחים לפני כמה חודשים. מה הביא אתכם לחדש את המחאה? כן, תשמע, אני חושב שהמחאה, הנכון הוא לא להתחיל, כלומר, אם היינו במחאה אחת, זה הלך לנו לשנייה, אלא אני חושב שבעצם המשבר הקורונה האחרון הנוכחי, הפנדמיה של הווירוס האחרון, מה שכולנו קוראים לקורונה בעצם, הביא את כולם להבין להבנה גם של הציבור וגם של הרופאות והרופאים וכל עם ישראל, שבעצם אפשר אחרת, אפשר לעשות 12 שעות תורנות ואפשר לבוא ולטפל בחולים ברפואה נכונה וטובה יותר, עם גישה בריאה יותר וגם לשמור על הבריאות של הרופאות והרופאים. אחרי שראינו זאת בעצם במשבר האחרון, אז אתה יודע, אנחנו וגם הרופאות, הרופאים וגם עם ישראל, הרתמנו למשימה החשובה של להראות לנבחרי העם שאפשר אחרת וצריך אחרת. ובאמת מאיר ברשם, אני רק שביב מאוד קטן אחד בארגון המדהים הזה, באמת פועלים כמה שאפשר בכל החזיתות כדי לבוא ולומר לנבחרי העם, אתם צריכים לשנות את המצב הקיים, צריך להזרים קץ למערכת הבריאות הזאת, שהיא באמת חיה שהוזנחה קשות בשנים האחרונות, אני לא צריך לספר לך ולמאזינים כמובן, עד כמה בעצם יש הזנחה במערכת הבריאות וכמה צריך לשים לב ולטפל בה עכשיו. אז בוא רק נבהיר, אתם למעשה עובדים בכל התקופה הזאת של הקורונה במשמרות של 12 שעות, והנחה שאנחנו הולכים לקראת שגרה מאוד מורכבת, באים ואומרים לכם עכשיו, חוזרים למה שהיה קודם, כלומר משמרות של 26 שעות. תשמע, כמו שאתה מבין, אני מדבר אליך בעצם בתור מתמחה, אחד מיני רבים ורבות במדינה, ראינו שהתולדה הזאת בעצם אפשרית של 12 שעות משמרת. הבעיה היא שאנחנו לא שעכשיו, אתה יודע, אני עכשיו מדבר איתך מתוך בית החולים בתורנות של 26 שעות. עובדה. והעניין הוא שאתה יודע, אנחנו לא פה, אף אחד לא קם ומזכיר חולים חלילה וזה לא יהיה. אבל העניין הוא שאנחנו כן חשוב להראות לאנשים שהשקעה הזאת של אחרת היא אפשרית. פשוט עוד פעם, האנשים שאני מראה, זה לא לך ולאחרים ואזרחי אזרחיות במדינה, אלא נבחרי העם. יש פה בעצם לחץ רב כדי לשנות את הסיטואציה הזאת. רופאים זה ורפות, זה לא איזשהו עם של אנשים אלימים שעכשיו יקום ויעזבו את המיון בחדרי ניתוח ויגידו די. אבל כמובן בכל מומנט ובכל דרך אפשרית אנחנו פועלים כדי להבהיר זאת. אבל אתה אומר לציבור ששומע אותך, לאזרחים, לחולים, אני אורי שעושה משמרת של 12 שעות, יכול לתת לכם למעשה שירות טוב יותר, אני ערני יותר, אני חד יותר, אני שם לב הרבה יותר לעבודה, לדברים שאני עושה, אני אחראי יותר. המשמעות של הערכת המשמרת ל-26 שעות היא פגיעה בכל הדברים האלה. נכון, אני חושב, וזה לא רק, אני חושב שזה גם מחקרים יראו זאת, חד וחלק, בעצם רופא או רופא שהם בעצם, וחשוב לי להדגיש זאת, כי יש יותר רופאות מרופאים בהרבה מאוד סקטורים כמובן, והרבה פעמים, וזה מאוד חורה לי, שאומרים רופאים ואחיות, זה דווקא ממש הוא הפוך אפילו, אבל באמת, באמת הרופאים והרופאות בישראל, אתה יודע, אנחנו בני אדם בסוף, והעניין הזה של העניין הזה שבעצם הרצון לתת שירות יותר טוב הוא כאשר אתה סבלני, ישנת, אתה יודע שלפניך 12 שעות ולא 26 שעות. כן. בעצם העומס העבודה עליך שאתה מגיע לראות, שאני עכשיו מגיע לראות חולה במיון בשעה 22, בשעה 5 בבוקר, חולה לא משנה איזה מצב, אני מטפל בחבלות ראש ועמוד שדרה, או חירוג, או רופאת נשים, או רופאת במיון, לא משנה מי. אנחנו מגיעים לראות, אתה יכול להסכים איתי ששונה הדבר הוא לראות
מטופל אחרי 4 שעות עבודה, לעומת מטופל אחרי 18-20 שעות עבודה. ואתה יודע מה, תעלה כל רופא או רופאה אחרת לשידור, ולא משנה בדעותיו. זה פשוט, זה שקר לבוא ולומר לך שאני יותר אמפתי, סימפתי ואוהב. לא, לא, זה ברור, ואפשר להבין, אורי, כמובן שגם רופאים הם בני אדם, ואתה מאמין שבעקבות כל מה שחווינו, אולי היחס השונה למערכת הבריאות בעקבות משבר הקורונה, נראה כאן באמת שינוי? אני חושב שאת השאלה הזאת צריך להפנות לפוליטיקאים ולנבחרי הציבור. תשמע, אנחנו בחרנו אותם בכוח שלהם להשפיע. אנחנו מרופאים, הרופאות רק מנסים להביא לשינוי מיוחל הזה, ביחד עם אזרחי ישראל. זו שאלה שאתה צריך להפנות בהנהגה של המדינה, אז אני לא יכול להגיד לך. רק ימים יגידו, אנחנו פשוט פועלים בכל הכוח כדי לשנות זאת, להפעיל לחץ עליהם. אני מודה לך מאוד, אורי אלדסברג, מארגון מרשם, ארגון המתמחים לרפואה. תודה, תודה רבה לך. תודה, שבוע טוב. עוזרים עכשיו לענייני הקורונה ואומרים שלום לדקלה אהרון שפרן, הכתבת לענייני בריאות של כאן רשת בית. דקלה, שלום לך. שלום אמיר. אז בשעה 9 ישיבת ממשלה ואנחנו שומעים על הקלות נוספות שבדרך. כן, אנחנו מדברים עכשיו על גנים ציבוריים, על כך שהשרים הולכים להצביע על איסור, בעצם הסתרת המגבלה על שהיה בגנים כאלה. כן. דנים כרגע בשאלה איך להשתמש במתקני כושר, שזה, יש בזה משהו מן המשעשע, צריך להגיד. יש דיונים גם לגבי עניין חופי הים והשהייה בהם, וגם המלוניות לאנשים שמגיעים מחול לארץ, כלומר, האפשרות של אנשים שחוזרים מחול לא להיכנס למלון, אלא להוכיח שהם יכולים להיות בבידוד, בבית או במקום אחר, ולא בהכרח בבית מלון. כן, דקלה, בואי נדבר על השבוע הזה, שהוא שבוע מאוד מורכב. אנחנו רואים חזרה היום של גני הילדים, אמנם באופן חלקי. בהמשך השבוע הזה, לג בעומר, שזו עוד נקודה מאוד בעייתית מבחינת אנשי משרד הבריאות. נכון, ובגלל הבעייתיות הזאת שאתה מתאר ממש בצורה מדויקת, לראשונה, אני חושבת, מאז ומתמיד, יש הנחיות מאוד מאוד קפדניות לגבי לג בעומר הקרוב, להלן, אסור להדליק מדורות, לא בבית, לא במקומות, לא בגינות שסמוכות לבית, לא במקומות ציבוריים, פשוט אסור להדליק מדורות. אומרים גם שתהיה אכיפה בעניין הזה, כנסות של 500 שקלים למי שיפר את ההנחיה הזאת של הדלקת המדורות, וגם ההילולה במירון, אותה הילולה שמושכת בדרך כלל מאות אלפי בני אדם, עד 500,000 ישראלים בכל שנה, הפעם הולכים להיות במירון סדר גודל של 150 איש, כלומר 3 הדלקות במירון בקבר רבי שמעון בר יוחאי, ובכל אחת מהדלקות הללו 50 בני אדם, כלומר ממש מנסים לצמצם את עניין ההתקהלויות. ואמיר, אתה מדבר על החזרה לגנים, אז אנחנו שבוע שעבר התחלנו בהחזרה הזאת של מערכת החינוך לפעילות עם הילדים בכיתות א' עד ג', השבוע מדובר בגנים, שבוע הבא כבר יכול להיות שכיתות ד' עד י' יחזרו גם כן, ואני יכולה להגיד לך שהעיניים במערכת הבריאות נשואות לעבר מה שצפוי לנו, החל מאמצע השבוע הזה, לקראת סוף השבוע, בעצם התוצאות של הסרת הסגר, כלומר, אם זמן הדגירה של הנגיף הוא בערך, אתה יודע, שבוע וחצי, שבועיים, אז מחכים לראות כיצד יראו הנתונים, כיצד הגרפים שלנו יראו שבוע וחצי ושבועיים אחרי שהמגבלות מתחילות להיות מוסרות. כמובן שכולם מקווים שלא נראה גל תחלואה שעולה, אבל יכול מאוד להיות שזאת תהיה התמונה שתשתקף החל מאמצע השבוע הזה. דקלה אהרון שפרן, הכתבת לענייני בריאות כאן רשת ב', תודה רבה, דקלה, תודה רבה לך. תודה רבה. עוד הפסקה לפרסומות ואנחנו ממשיכים. עזרנו, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום קובי. שלום אמיר, טוב. טוב, אז רק לסגור את ענייני הקורונה שהעסיקו אותנו קודם לכן, לא הזכרנו שיש גם את החשש מפני גל שני, אבל מערכת הביטחון נערכת גם לאפשרות הזאת. כן, מערכת הביטחון נערכת למעשה לטווח של שנה שלמה, לא צריך להיבהל, זה לא קורה מחר בבוקר, מקווים גם שלא יקרה, כן. אבל מערכת הביטחון צריכה להיות ארוחה מוכנה. תשמע, התוכנית של הרמטכ"ל הייתה כאשר הוא נכנס, זה לדבר על 17 שבועות. כלומר, 17 שבועות מתאמנים ו-17 שבועות נמצאים בתעסוקה
מבצעית. כך זה עבד היטב עד לאמצע חודש מרץ האחרון, אבל התגלה הנגיף של הקורונה, ובעובדה שחיילי צהל היו הרבה מאוד זמן בבית, וגם לא רוצים להביא את אנשי המילואים, כי כמה שפחות אנשי מילואים בתוך הצבא, זה ייטיב עם הצבא. מהצד השני גם מבינים את המשבר הכלכלי של אנשי המילואים, של אותם חיילים שנמצאים בשירות מילואים ולא יוכלו לעבוד. לכן צהל משנה את סדרי עבודתו מ-13 שבועות של אימונים ל-17 שבועות של תעסוקה, וזה אומר בפועל שכל היחידות שנמצאות עכשיו ביחידות השונות, באזורים השונים, בגזרות השונות, ימשיכו להיות שם לפחות עד סוף חודש יוני, כך למשל לאורך רצועת עזה, כך למשל ביהודה ושומרון, וזה אומר פחות אימונים, וזה אומר שחלק מאנשי המילואים יידחה זמן המילואים שלהם או האימון שלהם לרבע האחרון של השנה. בהחלט מסתכלים על הנושא הזה של הקורונה בצהל בצורה של 1:17 חלקים. אוקיי, קובי, המסע ומתן לעסקה עם חמאס, איפה עומדים הדברים? תשמע, אחת הנקודות המרכזיות של הקורונה, אנחנו שמחים ממנה מאוד שהיא יורדת, והעקומה יורדת, ומשטחים את העקומה כמו שכל הזמן אומרים, אבל גם ברשות הפלסטינאית וגם בחמאס מסתכלים על זה. לנו זה מאוד נוגע בנושא החמאס. למה? החמאס מבין שהלחץ שלו הגדול היה באשר לנושא הקורונה. כלומר, פחות מדבקים, זה אומר פחות לחץ מצידו להביא לרגיעה, להביא לשלום, להביא להסכם רגיעה ארוך טווח. הוא גם מסתכל על המצב במדינת ישראל, הוא מסתכל גם על המצב של מכונות ההנשמה. וברגע שמבטיחים לו, ממדינות שונות, וגם מאיראן, הם אומרים אנחנו נדאג לכם ליותר מכונות הנשמה, תרחיקו את הנושא הזה של המסע ומתן על השבועים והנהדרים. לא צריך להזדרז. מה שהיה נכון לי לפני חודשיים, שחששנו מגל גדול, בדיוק כמו שקרה אצלנו, ברגע שהייתה העזרה הגדולה הזאת, ברגע שהייתה הבהלה הגדולה הזאת, או החרדה הגדולה שהיא הייתה יכולה להיות, אבל ברגע שהיא לא מתקיימת, ברגע שמספר החולים והנדבקים בשטחי הרשות הפלסטינאית היא כל כך נמוכה, והם מסתכלים גם על המצב במדינת ישראל, הם אומרים לעצמם, למה נעיץ עכשיו את המסע ומתן, נחכה לימים אחרים, וזה אומר שיכול להיות גם שנמצא את עצמנו לא בצווח זמן ארוך, בחזרה לסבבים הקודמים, או לפחות להתחממות, שכן הם ירצו לחדש את האש, כרגע די תקוע המסע ומתן. כן, קובי, לסיום, עניין אחר, תת-אלוף רפי מילו, מפקד המכללה לפיקוד ומטה, מודיע במפתיע על פרישה מהצבא. כן, את הדברים האלה צריך לקחת בחשבון. שוחחתי היום אחר הצהריים עם אדם שנפגש איתו רק ביום חמישי האחרון, והוא מספר לי את הסיפור הבא. המידע שמתקבל הוא כזה שמדובר על כך שהוא נמצא עכשיו בתפקיד ראש המכללה לביטחון, והוא היה צריך לסיים את התפקיד הזה, הקפיאו לו את המינוי ל3 שנים, ולכן הוא אומר, אני מציתי את עצמי, לפעמים אנשים ממצים את עצמם, אבל כפי שאומר לי היום אחר הצהריים מגורם בכיר בצבא, מה שהיה נכון ליום חמישי אחר הצהריים, לא יהיה נכון ליום חמישי הבא אחר הצהריים, עוד יסרחו אותו, זה עוד לא סוף פסוק, בסופו של דבר הרבה מאוד דברים נחתכים בצורה כזאת ואחרת, במקרה הזה זה עדיין לא סיומה, זה עדיין לא סיומה של פרשייה. נזכיר שהקצין הזה היה הקצין הנועז שחדר את המנהרה לתוך שטח לבנון, לא סיכל את עצמו את הפקודים שלו, כך או לפחות הוא טען, הוא אמר, כדי לבדוק באמת מה קורה, אני צריך להיות בשטח. אם לא בודקים בשטח, אז אתה לא יודע מה קורה בצד השני. הרמטכ"ל החליט לנזוף בו, לתת לו איזשהו מעצר של הקידום שלו, בסופו של דבר יחליט מה שיחליט, אבל לפי מה שאומרים לי בצבא, זה עדיין לא סוף פסוק. Okay. הקצין הזה מאוד מוערך, מאוד נועז, אפילו היה מסומן לרמטכ"לות. קובי פינקלר, פרשננו לצבא וביטחון, תודה. תודה רבה לך. תודה. ועכשיו אנחנו איתך, ברוך ידיד, ראש הדסק שלנו לענייני ערבים, ברוך, שלום לך. ערב טוב, אמיר. שמענו את הכותרת הזאת, לא מעט מגיעה מכיוון הרשות הפלסטינית, מאיימים בביטול הסכמי אוסלו, מה הסיבה הפעם? שוב מאיימים. בסוף השבוע מנחה אבו מאזן להקים ועדה שתמליץ עד יום רביעי הקרוב, עד אשר תוכרז הממשלה החדשה בכנסת, על איך אנחנו מבטלים את ההסכמים, לא האם. את האם כבר הם סיכמו בשפע של הצהרות, ואבו מאזן גם באחרונה מרחיב את מה שהוא מגדיר כסיפוח. בואו נראה דברים שהוא אמר רק בסוף השבוע. נתעמל מע صفقه العصر ومع ال الضم او عمليات الضم التي
أعلن عنها أو لم يعلن لسه الإسرائيليون بشكل رسمي عنها في ضم أغوار الأردن والبحر الميت والمستوطنات والحرم الإبراهيمي. والآن هناك تركيز، وأنا بقول أمام الصحافة، من الحكومة الإسرائيلية على الحرم الإبراهيمي. يريدون أن يأخذوا كم متر من أجل أن يعملوا شغلة. نحن نعتبر هذا بديات الضم. ولذلك إذا أعلنت إسرائيل أنها ستضم ولو سنتيمتر واحد سواء في الحرم الإبراهيمي أو في المستوطنات أو في نهر الأردن، نعتبر أنفسنا في حل من كل الاتفاقات الموقعة بيننا وبينهم ومع الأمريكان. ليش مع الأمريكان؟ لأنه الأمريكان هم الذين جاءوا بصفقة العصر، وهم الذين أوحوا للإسرائيليين بمسألة الضم، وهم الذين دفعوهم إلى هذه المسألة. טוב, ברוך, את עניין הסיפוח אנחנו מבינים, אבו מאזן מבחינתו רוצה להקדים תרופה למכה מבחינתו, נכון. הסיפוח אם וכאשר יגיע בחודש יולי, אבל תסביר לי את עניין מערת המכפלה, מה עבודות ההנגשה שמבצעת שם ישראל מעוררים כל כך הרבה חשש? הדברים שאומר אבו מאזן מכוונים בדיוק להצהרתו של שר הביטחון בנט, שבכוונתו להנגיש את מערת המכפלה, ולבידוק לדברים האלה... רק נביר, עבודות הנגשה לנחים, כדי שנחים יוכלו להגיע ולהתפלל. עבודות הנגשה לנחים במערת המכפלה. עכשיו, הוועדה שאבו מאזן מכריז עליה בסוף השבוע, היא כבר מספר 20 מאז 2015 לפחות. 20 ועדות קמו ונפלו, גם ברשות, גם באשף. יש מספר סיבות טובות לפלסטינים לחשוש מביצוע של האיום הזה. האחד, תלות מכרעת בכלכלה ובתשתיות הישראליות. 85% מהייצוא הפלסטיני לישראל, 65% מהיבוא הוא מישראל. כל ה-100% עוברים דרכה של ישראל. בתי החולים בירושלים הם לב ליבה של הבריאות הפלסטינית, חשמל, מים, דלק, מלט. סיבות מהתחום המדיני, רק באחרונה פגשתי אחד מראשי הרשות באיזשהו כנס אקדמאי במזרח ירושלים, ושם הוא אומר בצורה גלויה, אין לנו אסטרטגיה חליפית להסכמי אוסלו עם כל המגרעות בהסכמים. סיבה נוספת, אם אתה רוצה, לחשש הפלסטיני מפני ביצוע האיום, ברגע שהסכמי אוסלו מבוטלים, הפתח לא יכולה למנוע יותר מהחמאס להיכנס לאשף. היום החמאס היא לא חלק באשף, כן. אם היא נכנסת היא בולעת את הפתח. ביום חמישי הקרוב אמורה ההנהגה הפלסטינית להיפגש פעם נוספת, יממה לאחר שתושבע הממשלה בכנסת. יש גורמים שדוחפים בתוך הוועד הפועל ובתוך המרכזית של הפתח ללכת לביטול ההסכמים. מחמוד אל-עלול, סגנו של אבו מאזן, אחרים נרתעים הרבה יותר, כוחם של מי יגבר, ימים הקרובים יגידו, אבל שימו לב, באחרונה אבו מאזן בקולו אין ספור פעמים אומר, אני מבטל את ההסכמים. ואפשר להניח, ברוך, שזה גם ניסיון מבחינתו של אבו מאזן, אולי לנסות להסיט את האש. הוא גם צריך לומר, מתמודד גם עם מחאה בתוך הרשות הפלסטינית. ראינו כאן רק בשבוע שעבר דברים שאתה הבאת, השימוש שנעשה שם בכספים. ומה המשמעות של צעד כזה? איזה מחיר עלול להיות לו? נכון מאוד. אז מחר שאתה מדבר על האוכלוסייה או על החברה הפלסטינית, אבו מאזן כרגע, מן הסתם, גם הוא קורא את הציטוטים ברשתות החברתיות, את בני עמו אומרים לאיומים שלו, כלם פאדי, נאמר של נייר, אתה לוקה בשיגון הקורונה, בוגד, מי שם אותך לוותר על פלסטין? הרי היא פיקדון בידיך. כל זה דברים שנאמרים על הרעיס מתוך הרשות הפלסטינית. ממש בשבועות האחרונים. כן. איך תצא מרמלה, שהרי התאום הביטחוני הישראלי הוא שמלווה אותך אל הגשר. איך תצא מרמלה אם אתה מוותר? אחרים אומרים לעמיתיו של אבו מאזן, על הכיפק, תבטלו את ההסכמים, תוותרו על הדרכון הדיפלומטי שלכם. אלה הדברים. ברוך ידיד, תודה. תודה רבה לך. אנחנו עושים עכשיו הפסקה קצרה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרנו, ואנחנו אומרים עכשיו שלום ללי דרי. ללי, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. מנהלת קידום מדיניות בעמותת 121. ללי, אתמול ישיבת ממשלה שמאשרת שוב את המשך ההקלות, איך הטבות, איך שלא נקרא לזה, ביחס למובטלים, המשך פעולות לטיפול במובטלים בתקופה הזו, ויש עדיין ארבע אוכלוסיות שנפגעות
כתוצאה מכל המדיניות הזאת של הממשלה בימים האלה, מהקורונה, מי האוכלוסיות הללו? ככה, האוכלוסיות האלה קודם כל זה 40 אלף אנשים. יש באמת ארבע אוכלוסיות. האוכלוסייה הראשונה זה נשים בנות 62 עד 67 שמקבלות קצבת זקנה, אבל הם עוד לא הגיעו לגיל 67 שבו מגיע להם את המענק המיוחד שהממשלה החליטה עליו בתחילת הקורונה. יש את הנכים שיש להם ילד נכה ולמגיע להם תוספת לקצבת נכות. יש את מקבלי הבטחת הכנסה שעובדים, שזה רק מנסים לדמיין את האנשים שהם גם מקבלי הבטחת הכנסה, אפשר לדמיין כמה משכורת הם מרוויחים, אם מגיע להם הבטחת הכנסה. ויש את האימהות החד-הוריות שבן הזוג הקודם שלהם לא מסוגל לשלם את המזונות, ולכן ביטוח לאומי משלם את המזונות. כל האוכלוסיות האלה, בגלל חוק שאוסר על כפל קצבאות, בעצם לא יכולות לקבל גם את קצבת הקיום שהם היו מקבלים כשהם היו מקבלות כשהם היו עובדות. הם היו מקבלות גם משכורת וגם קצבה. בגלל החוק הזה, אז הם ראו את ההכנסות החודשיות שלהם שיורדות בין 1,000 ל-2,000 שקל לחודש, שזה אקוטי בשבילם, כי זה המשפחות בתחתית של התכנית מבחינת סוציו-אקונומית. ומה לעשות שאנחנו, כאילו, משרד האוצר פנינו אליו כבר בתחילת הקורונה. מנכ״ל ביטוח לאומי ממש ממש מבין את הצורך. המשרד העבודה והרווחה הציע תיקון לחוק הזה כהוראת שעה רק לחודשים האלה של הקורונה. כלומר, תיקון של החוק לפרק זמן, את אומרת, בהוראת שעה שתאפשר את אותו כפל של קצבאות. ושוב, אנחנו מדברים על אוכלוסייה מוחלשת מאוד. מה המשמעות הכלכלית של הדבר הזה? בכמה כסף מדובר? זה מה שמאוד מעניין, כי האוצר מתנגד ומביא מספר נורא נורא מנופחים. אנחנו בדקנו בתזכיר החוק, מדובר בסך הכל בפחות מ-100 מיליון שקל. זה 0.1% מחבילת הסיוע הכוללת שהממשלה החליטה עליה, ודווקא הכי חלשים, לא יודעת, אולי כי אין להם לובי, אז דווקא אלה נפגעים הכי הרבה מה 100 מיליון שקל ביחס ל-100 מיליארד שאנחנו מדברים עליהם. את החלק הזה, את הדבר הקטן הזה לאוכלוסיות הנזקקות הללו לא מוצאים. לא מוצאים. וזה ממש, זה כואב הלב לראות שבאותו יום שהאוצר מתגאה בזה, שהוא הוסיף עוד 20 מיליארד שקל לחבילת הסיוע, והוא הולך לשנות את חוק יסוד שמאפשר להרחיב את התקציב של המדינה כדי לאפשר את הדבר הזה, דווקא את 40 אלף האלה, האנשים הכי חלשים, דווקא אותם שכחו. אני לא בטוחה שמשה כחלון, שצייר את עצמו שר האוצר החברתי, היה רוצה שככה יזכרו אותו העניים בארץ. ואיפה עומד הדבר הזה כרגע? כלומר, אחרי ההחלטות של הממשלה אתמול ביחס למובטלים, קיווינו שהדבר הזה ייכנס, זה לא קרה. כרגע משרד האוצר מתנגד. אופיר אקוני, שר העבודה והרווחה, עד יום רביעי, חמישי, אמר שהוא ימשיך לחוקק את החקיקה הזאת. אני מאוד מקווה שהוא יצליח לעשות את זה, למרות ההתנגדות של אגף התקציבים באוצר. אנחנו גם מקווים שמי שיבוא אחריו, כנראה יציג שמולי, ימשיך במדיניות הזאת ויקח את זה כהחלטה הראשונה שלו, כי הוא נכנס למשרד הרווחה כדי להטיב עם העניים ביותר, ואני ממש מאמינה שהוא יהיה הצ'אמפיון של ההחלטה הזאת. נקווה, יציג שמולי ידוע מאוד ברגישות שלו בנושאים הללו, ונקווה שככה יש מחאה ברשת, נכון? יש מחאה ברשת, יש עצומה, אנחנו עשינו קמפיין דרוב מאוד מאוד גדול, אנחנו פונים לשר האוצר הנכנס, כי אנחנו מבינים ששר האוצר היוצא כבר לא רלוונטי. בנושא הזה, אנחנו פנינו לשר האוצר הנכנס, ישראל קץ, אנחנו מבקשים מאנשים לשלוח לו מיילים, אנחנו פנינו, כאילו ממש מבקשים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, לחתום על העצומה הזאת, כי אנשים חייבים להתעורר, זה לא יכול להיות שאנשים הכי מוחלשים בחברה, דווקא הם אלה שנשכחו מאחור. ללי דרעי, מנהלת קידום מדיניות עמותת 121, תודה רבה שבאת אלינו ללי, תודה רבה. הפסקה נוספת לפרסומות ואנחנו ממשיכים. לפני סיום, אנחנו עם הפנים ללג בעומר, הרב שניאור אשכנזי, שלום, ערב טוב לך. שלום, שלום, ערב טוב. רב בית הכנסת המרכזי בראשון לציון, תודה רבה שבאת אלינו. הרב אשכנזי, מה מייחד את ללג בעומר שסוחף כל כך רבים? כן, ללג בעומר זאת תופעה שאין לה אח ורע, תופעה שאנחנו לא מכירים כמותה. עם ישראל התברך בחכמים ורבנים וגדולים ממשה רבנו עד היום הזה, אבל אין עוד אדם שמצליח לקבץ סביבו כל כך הרבה אנשים כמו רבי שמעון בר יוחאי. היו לו רבנים והיו לו חברים,
אבל אף אחד מהם לא, יום ההילולה שלו לא הפך למאורע שכולם מדברים עליו. שגם השנה בקורונה עוד יהיה יום חופש בגלל רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת שמדובר באמת בתופעה שהיא בלתי רגילה. 500,000 איש, לא השנה, שהשנה אף אחד לא יעלה בדעתו לעשות שטויות, אבל 500,000 איש כל שנה מטלטלים כל הלילה עם המשברים התחבורתיים ועם לאבד יום עבודה. יש איזושהי הידבקות גדולה מאוד, התרפקות גדולה מאוד, על הנשמה הזאת של רבי שמעון בר יוחאי. שבוא תסביר לי, כי מנגד יש גם את המורכבות כמובן של ספר הזוהר, והעובדה שרק מעטים יכולים לקרוא, ודאי וודאי, ודאי וודאי להבין, ואיך בכל זאת זה קרה וזה הגיע למעגלים כל כך רחבים? אז אנחנו בעצם מדברים על שני דברים. א', להבין את סודו של הזוהר, מה קוסם בו, כמו שאתה אומר, הסוד הזה, שקוסם לכל כך הרבה אנשים, ומצד שני, איך זה הפך להיות פופולרי כל כך, מתי התגלה הסוד? קודם כל על הסוד הזה של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי עושה משהו שאף פעם לא עשו לפניו, בטח לא בצורה ממוסדת. הוא פותח את השמיים בפעם השנייה. בפעם הראשונה משה רבנו פתח את השמיים וירד למטה עם התורה שלו, אבל הוא דיבר רק על האדם. הוא לא אמר מה הוא ראה שם. הוא אמר, תראו, זה מה שאלוקים רוצה מהאדם, אבל מי הוא האלוקים הזה? ולמה אנחנו מעניינים אותו? ואיך בדיוק נוצרת מערכת היחסים הזאת, סדר השתלשלות בשפת הקבלה בינו לבינינו? בא רבי שמעון בר יוחאי בפעם השנייה ופתח את השמיים והתחיל לדבר על מה שאף פעם לא דיברו. אם משה רבנו הרים את האדם לאלוקים, רבי שמעון בר יוחאי הוריד את האלוקים לאדם. והוא בא ושאל, התחיל לדבר על מערכת היחסים, על סדר ההשתלשלות, על העולמות, על הספירות, מה יש מעלינו? כשהנשמה עוזבת את העולם, לאן היא הולכת? זה בעצם סודו של הזוהר, לדבר על הסודות. אבל זה מדהים שדווקא העומק הזה, שמציג רבי שמעון בר יוחאי, זה שתפס את ההמונים, לכאורה לא דברים שפונים ומדברים. בבייסיק, במחנה המשותף הנמוך. בדיוק. כי יש בנו נשמה, ואנחנו מחפשים, האדם הוא לא רק שופינג. לא יעזור שום דבר. האדם הוא חיה מחפשת משמעות, והאדם כל הזמן מחפש את מה שהוא לא יודע, את הסקרנות, והסקרנות מגיעה עד השמיים. והשאלה השנייה ששאלת, מתי בעצם זה הפך להיות פופולרי כל כך? זה עניין של 500 שנה. יותר מ-1,000 שנים הזוהר מחוסה, אנחנו לא יודעים ממנו, לא לומדים ממנו, אפילו לא ידעו שהוא קיים. מה שקורה שלפני 500 שנה מגיע ארצה אדם בשם הארי הקדוש, רבי יצחק לוריא, חי פה בארץ בסך הכל שנתיים. לא להאמין איזה מהפכה הוא יצר, אבל הוא נפטר בגיל 37. הוא הגיע ארצה בגיל 35, הוא מקבץ סביבו את גורי הארי. זו החבורה שהקימה רמק רבי משה קורדובר או רבי שלמה אלקבץ. כל החבורה של המקובלים של צפת, הוא בעצם מקים אותם, מגבש אותם, ובמשך שנתיים הוא מקים חבורה שלומדת קבלה, לומדת נסתר, בצורה מאוד מאוד ממוסדת. הוא הולך מהעולם זמן קצר אחרי שהוא הגיע, אבל המהפכה כבר קרתה. התלמיד שלו, רבי חיים ויטל, מתחיל לכתוב וכותב וכותב 20 ספרים, לכתוב את מה שהוא למד בשנתיים, ואז זה כבר מתחיל, זה כבר פורץ. אי אפשר להחזיק את זה יותר מדי ככה, ואחר כך מתגלה את החסידות, הבעל שם טוב, שהופך את זה להמוני, לפופולרי, הופך את זה לשפה שכל אחד יכול להבין אותה, לא למשהו ש... צריך להבין שהזוהר בכלל כתוב בארמית. אפילו אם נרצה, אנחנו לא מבינים אפילו את השפה, מי מדבר על המינוחים. ואני רוצה שתסביר לי עוד דבר אחד מורכב, וזה למה חוגגים יום פטירה? יום פטירה שאמור להיות... זאת השאלה הכי מעניינת, כי יום פטירה הוא לכאורה יום של רצינות, ויום של אבל, ויום של התכנסות וחשיבה פנימית. כי בעצם רשב"י, הרי מה קורה ביום פטירה? ביום פטירה הגוף יורד לתוך האדמה, אבל הנפש היא עולה מעלה אחר מעלה, הרי אנחנו לא רק גוף. מה מותר האדם מן האנדרואיד? האנדרואיד גם יכול לחשוב וגם יכול לצחוק וגם יכול לכאוב אם ילחצו עליו. אבל אין בנו, אבל באנדרואיד אין אני. באדם יש איזשהו אני שהוא לוהט והוא מאוכזב והוא כואב והוא עצוב. האני הזה, כמו שאומר שלמה המלך, הגוף יורד לאדמה, אבל הרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה. רבי שמעון בר יוחאי כל הזמן דיבר על הרוח וכל הזמן אמר, אל תחגגו את הגוף. אל תחגגו את החומר, תחגגו את הישות הרוחנית, המיסטית, העמוקה שיש בתוככם. אז זה כל כך סמלי שביום שלו אנחנו לא מדברים על הגוף שעבד מאיתנו, אלא על הרוח שעלתה והתעלתה דרגה אחרי דרגה. ככה אנחנו חוגגים את רבי שמעון בר יוחאי. ויהיה מי שיחבר את הדברים האלה שאתה אומר, את ההתחברות אל הנפש שלנו, גם אפרופו מה שחווינו בחודשיים האחרונים בעניין הקורונה, מעצר הטירוף הזה של החיים אל רגעי המשפחה, אל הנפש, אלא התחברות אל העני הזה שאתה מדבר עליו. אתה יודע שאני חושב שהתובנה הכי עמוקה שאני לקחתי מהקורונה, וכבר אולי מקווים שהגענו לזמן סיכומים, כמה מעט אנחנו צריכים בשביל להיות מאושרים. אנחנו חיים במרוץ מטורף של לקנות עוד ועוד ועוד ולצרוך, ופתאום מתברר שיש לנו נכסים אחרים לגמרי, שאפשר להיות בבית בפסח ולא ב-EA session, ולא, והאפיקומן הוא אותו טעם, המרור הוא אותו טעם, שום דבר לא קרה, ואפשר להיות בקיץ בארץ ושום דבר לא יקרה.
יש לנו ארץ נהדרת, ויש לנו משפחה נהדרת, ובעיקר יש לנו אישיות נהדרת, שאנחנו אף פעם לא עוצרים להקשיב לה, ובאמת ל"ג בעומר זאת הזדמנות לקחת את כל מה שלמדנו בקורונה הזאת, ולחשוב קצת יותר פנימה, האם אנחנו רק צורכים וצורכים וצורכים, או גם חושבים קצת לאן אנחנו הולכים, ובשביל מה אנחנו קיימים, אלה השאלות שרק הדת יכולה לענות אליהן. לא רק מה אני צריך, אלא בשביל מה אני כאן. ורבי שמעון בר יוחאי כל הזמן חידד את העניין הזה. אז זה כל כך מתאים שביום שלו אנחנו באמת עולים יותר גבוה ואומרים, אוקיי, את הגוף אולי איבדנו, מהחומר התרחקנו, אבל הנפש עולה בעילוי אחר עילוי, ואת זה אנחנו חוגגים ביום הזה. ואתה אומר, הרב אשכנזי, לסיום במשפט, שאפשר לתובנות האלה להגיע גם לא בתוך החגיגות הגדולות שלא יהיו לנו השנה. לא יהיו לנו השנה, אז באמת כל אחד בבית יישב עם המשפחה, ואני רוצה לציין את הבמה המכובדת הזו בכל זאת. צעירי חב"ד נוהגים כבר שנים רבות, והשנה גם זה יהפוך להיות דרך הזום, לקיים את תהלוכות ל"ג בעומר, תהלוכות הילדים, שבהם צועדים ילדים מכל המגזרים, מכל העדות ומכל הדעות ומכל המינים, כולם יחד, יחד כל ילדי ישראל. הפכנו את ל"ג בעומר ליום של אהבת ישראל, ליום של אחדות. אז גם השנה, תחפשו במרפסת או באינטרנט את ל"ג בעומר .co.il, ל"ג בעומר .co.il, תראו את כוכבי הילדים, את יובל המבולבל, את כל האחרים, אינני בקי בשמותם, אני כבר לא ילד, כן. אבל יש שם את כל הכוכבים שאתם אוהבים, גם בעיר שלכם, גם ברשת, ל"ג בעומר .co.il, ונהפוך את היום הזה גם ליום של התבוננות וגם ליום של אחדות. הרב שניאור אשכנזי, תודה רבה שבאת אלינו, תודה רבה לך. זהו, אנחנו סיימנו כאן מיד הפטריוטים, אנחנו שבים לכאן מחר בשמונה. המשך שבוע טוב שיהיה, להתראות.